לי יותר אכפת מאזרחים פלסטינים מאשר לחמאס. אני עובד יותר קשה כדי להגן על אזרחים פלסטינים מאשר חמאס, שמנצל את הערכים של צהל כסבא מוסרי כדי להגדיל את הסיכון לאזרחים שלו עצמו, ועל הדרך לפגוע גם בנו. ואז אתם באים ומאשימים אותי בפשעי מלחמה? שלום, קוראים לי אביב, אני בן 28, סטודנט, לומד בעברית. שירתתי בצהל במשך 5.5 שנים כקצין מודיעין של גדוד הנדסה קרבית, גדוד 605. בדיוק נכנסתי לתפקיד, למדתי להכיר את כל האנשים, להכין את הכוחות שלי, להכין אותנו למוכנות לשטח, ואז קיבלנו הוראה לרדת לעזה לצוק איתן. ואחד מהמשימות שלי כקצין המודיעין של הגדוד היה להבין בדיוק איפה נמצא האויב ואיפה נמצא אוכלוסייה אזרחית. גם כדי שנצליח לפגוע באויב בצורה ממוקדת, אבל גם כדי שנמעט את הפגיעה באוכלוסייה האזרחית למינימום. ובזמן שנכנסנו לעזה, אני הבנתי את הדיסוננס העצום, את ההבדל מהצורה שבה צהל עובד ובצורה שבה חמאס עובד. בזמן שאני ניסיתי לאתר את המחט ברמת השחת ולהבין איפה מסתתרים הטרוריסטים בתוך האוכלוסייה האזרחית, איפה הם מסתירים את המנהרות שלהם ואת הנשק שלהם בתוך המרחבים העירוניים של האוכלוסייה האזרחית, חמאס עשה הכל כדי להתאמע ולהסתתר ולהקשות עליי להבדיל בין אזרחים ובין טרוריסטים, ובעצם השתמש באזרחים שלו עצמו כמגן אנושי. אני זוכר אירוע אחד ספציפי שאני ממש זוכר אותו עד היום. היינו כבר 3-4 ימים בתוך עזה, ואני מקבל מודיעין חם שמדווח לי שחמאס התחיל להשתמש באמבולנסים כרכבי תופת, במטרה להביא את האמבולנסים האלה קרוב לכוחות צהל בתוך רצועת עזה ולהתפוצץ על החיילים שלנו. ואני צריך, תוך כדי שיורים עליי טילים, לאסוף את הכוחות שלי בקשר ולהודיע להם, בזמן שאתם מנסים לצמצם את הפגיעה שלכם באזרחים פלסטינים למינימום, חמאס משתמש בכל הכלים שניתנו לו כדי לנצל את עמוד השדרה המוסרי שלכם כדי לפגוע בכם. הוא הולך להשתמש באמבולנסים שאתם כצבא מוסרי לא יורים עליהם בכדי להתפוצץ עליכם. וזה, אני חושב, בתמצית ההבדל בין המוסריות של צה"ל ובין חוסר המוסריות הציני שבו חמאס נלחם. אחרי צוק איתן התחלתי לשמוע דיווחים על חקירות, האום רצה לחקור את מה שקרה בעזה, בית הדין הבינלאומי התחיל לבדוק האם יש פה פשעי מלחמה של צה"ל, ואז הבנתי שכל מה שאני חוויתי לא יוצא החוצה. לא יוצא החוצה לתקשורת, לא יוצא החוצה לאירופה, לארצות הברית. הם לא מבינים את המציאות האמיתית. כי איך הם יכולים להאשים אותי, כמי שהיה לוחם בצהל בצוק איתן ונלחם שם בהרג של חפים מפשע, כאשר התפקיד שלי היה למנוע את הפגיעה בחפים מפשע? אי אפשר לומר לי שצהל מנסה לפגוע בחפים מפשע, מנסה לפגוע בנשים וילדים. התפקיד שלי היה למנוע את זה. ואז אתם באים ומאשימים אותי בפשעי מלחמה? כאשר יש לכם טרוריסטים שמשתמשים באזרחים שלהם כמגן אנושי, מסתתרים בבתי חולים, מסתתרים בגני ילדים, מסתובבים עם תינוקות על הידיים כדי שלא נראה עליהם, ואתם מאשימים אותנו בפשעי מלחמה? ולכן חשוב לי להעביר את המסר הזה, שצהל לא רק שהוא מוסרי, אני יודע ממקור ראשון, כמי שהיה שם וכמי שהתעסק בזה, שעשינו כל מה שאנחנו יכולים כדי למנוע פגיעה באזרחים.